בכלל רלוונטית נכון להיום מנקודת מבטו של המשקיע. יש כמובן יתרון עצום מנקודת מבטן של החברות עצמן, אבל יש גם אתגרים רבים ואפילו מכשולים. מחזורי המסחר הקטנים, התחרות האטרקטיבית בעולם, הבעלות של הבנקים, ההנהלות המתחלפות והמדדים המובילים שלהם הצליחו בשנה, שנה וחצי האחרונות להשתחל גם חברות בעייתיות בדלת האחורית. איך מתכוונת הנהלת הבורסה המתחדשת להתמודד עם שלל האיומים האלה, והאם בעידן גלובלי, כפי שכבר שאלנו כאן על הפאנל בבמה הזו שאין מתאימה ממנה, אפשר לזקק ולהצביע על רלוונטיות, רלוונטיות מנקודת המבט של המשקיע להמשך קיומה של הבורסה הישראלית המקומית שזקוקה עכשיו כנראה לתוכנית תמרוץ ממשלתית אגרסיבית. אני שמח להזמין את גל לנדאו יערי, המשנה למנכ"ל הבורסה ומנכ"לית הבורסה בפועל. גל לנדאו יערי, בבקשה. אז קודם כל אני שמחה לארח אתכם כאן. האמת שמאוד התלבטתי מה אני צריכה להגיד. הבורסה היא בתקופת מעבר, הבורסה מחכה לי איתי בן זה, ואני מחכה לי איתי. בזמן האחרון אנחנו גם סוערים, אבל לא במחזורים ובסטיות, בדברים אחרים. אמרתי, מה עושה בחורה חכמה? מדברת על הקונסנזוס. אז אני רוצה לדבר איתכם על הקונסנזוס. והקונסנזוס הוא השאלה, מה צריך להיות רוחב הבניין של הבורסה? זה בניין שווה, נכון? שווה? אז הרחוב הזה, זה רחוב קטן באיזה עיירה שכוחת באלכסנדריה, איפשהו ליד וושינגטון. הבניין הכחול הקטן הזה הוא תוצאה של מדיניות מס מעניינת בתקופה של השלטון הבריטי, שהחליטו למסות בתים לפי כמות הבלטות. ואז אנשים פשוט בנו בתים עד רוחב של מטר וחצי, כי זאת הייתה מדרגת המס הראשונה, אבל מאוד ארוכים. אז אני לא יודעת, השיר אומר שהאהבה מסובבת העולם, אבל האמת היא בינינו בחדר סגור אז גלו זה המס. והבורסה תמיד הייתה אפולוגטית בדיון על המס. אז היום החלטתי לדבר על משהו שהוא בקונצנזוס, אבל לא בצורה אפולוגטית. אני בטוחה שבחדר הזה, הגרף הזה, לא מחדש לשום דבר, אבל רק בשביל הסטארטר שלי, בשנים האחרונות, ב-13 השנים האחרונות, המס על פעילות ריאלית בבורסה עלה ועלה, ועלה ועלה, ועלה ועלה ועלה. אני גם חושבת שבאופן יחסי הוא גבוה, אבל בוא נסכם שהוא עלה. מאפס מס ב-2003 עד 25% על פעילות ריאלית בבורסה שקבע ועדת טרכטנברג. אז פעם שסיפרתי את זה באיזה מפגש משפחתי, אמרו לי, בסדר, אבל מה הסיפור של הבורסה? מה אכפת לכם? מה אתם דואגים למס? אז אני רוצה להגיד משהו שהוא cut and clear. המיסוי הגבוה על שוק ההון פוגע במחזורים, בנזילות ובאבלואציה שחברות ששוקלות לבוא לתל אביב יכולות לקבל. אני רוצה לעצור ולהגיד כאן, אני לא רוצה ליפול לבנטון של רגולציה, לבנטון של מס, אני לוקחת אחריות על החלק של הבורסה במצבה, וגם שאני פה תקופה קצרה. אבל אם אנחנו רוצים לחזור לעולם של המס, ואם אנחנו מסכימים שהמס קובע את הרוחב של הדלת, אז לנושא המס הייתה השפעה מרחיקת לכת על מה שקרה בשוק ההון בעשר השנים האחרונות. לפני שנה פרסם רועי שטיין מבנק ישראל מאמר ראשון מסוגו שפורסם בישראל. מה הוא בדק? הוא בדק את עשר השנים האחרונות, ורצה לראות מה קרה עם העלייה בשיעור המס על פעילות בבורסה. הוא מצא שני דברים לא מפתיעים אך מאוד מעניינים במובהקות שלהם. הוא מצא שככל שהמס על השקעות ריאליות בבורסה עלה, הציבור החזיק פחות ופחות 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 נכסים. לא רק שהוא החזיק פחות, הוא גם שינה את ההתנהגות שלו, הוא גם שכר פחות. כי גם להחזיק פחות וגם צריך לדחות את אירוע המס. מה שזה גרם, זה גרם לפגיעה בסחירות ובנזילות. ומהירות המחזור בתל אביב היא לא משהו לכתוב עליו הביתה. במקביל מה שקורה, זה שהמדינה מציעה לציבור אלטרנטיבות אטרקטיביות. רק לא מזמן הכרנו את הבחור החדש בשכונה שקוראים לו קופות גמל להשקעה.
בפוליסות החיסכון יש למיטב ידיעתי לפחות 20 מיליארד, אז הציבור מוכר את האלטרנטיבות. הולך לעוש, הולך לדיור, שהם אגב השקעות לגיטימיות, אבל הן לא השקעות במחולל צמיחה כמו השקעה בבורסה בתל אביב. ומנגד, הממשלה מציעה אלטרנטיבות. הממצאים מאוד ברורים ומאוד מובהקים למי שמתעניין אחת העבודות הטובות שקראתי. הטענה שלי היא לא רק שהמס עולה ועולה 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 ועולה, אני טוענת באופן מובהק שהמס גבוה. ובשורה התחתונה אני לא מתבלבלת וחוזרת לזה שאני בבורסה בתל אביב, אני חושבת שאם אנחנו כרגע שמים בצד את הסיבות לבעיות הנזילות, מנסים לנטרל טיפה למה יש בעיות אבלואציה בתל אביב, כי גם לבורסה יש חלק בבעיות האבלואציה, גם בשיטת החיתום יש בעיות, תורמת לשיטת האבלואציה. אבל אם נחזור רק לנושא המס, אם חברה באה היום ומתלבטת להנפיק בין תל אביב לבין אסקס האוסטרלית, מאוד חם בזמן האחרון, הם באים לכאן כל הזמן. בואו נניח שכל התנאים שווים, שיעור המס באוסטרליה נמוך, ורק מעצם זה חברה תקבל שם אבלואציה טובה יותר מאשר בתל אביב. בואו נסתכל שנייה על האלטרנטיבות. מסלולים השקליים ממוסים ב-15%, הממוצע של ה-OECD עומד באזור ה-18%. אבל פה האמת שיש לי משהו יותר מעניין להגיד. יהודים תמיד אוהבים להמציא את הסיפור. אז בישראל המציאו את הקטע הזה שיש שני מסלולי מס נפרדים. אחד לנתיבים שקליים, ואחד לנתיבים ריאליים. סתם אומר לי מישהו, מה, כאילו, מה, את שוכחת את ימי האינפלציה העליזים, כאילו הייתי ילדה כזה. אז קודם כל האמת היא שלא, אבל תודה. אבל ההבחנה הזאת והשונות הזאת בין מיסוי ריאלי למיסוי שקלי, היא אגב, לדעתי, הרבה יותר רעה בתקופות של אינפלציה גבוהה מאשר של אינפלציה נמוכה כמו עכשיו. אז קודם כל, אני לא מוצאת שום סיבה להבחנה. ואני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות, זה לעבור לדבר במונחים נומינליים, מה לעשות, זה מה שתופס עכשיו. ואני כדבר יקדים ויגיד את הפאנצ'ליין שלי. אין שום סיבה לא להשוות את המס היום על פעילות ריאלית בבורסה, למס שיש על המסלולים השקליים. עכשיו, גם לפי דעתי, זאת לא כזאת דרמה גדולה. פרופסור טרכטנברג הוא לא כאן בקהל למיטב ידיעתי, אבל אני לא חושבת שלילד הזה הוא פילל. כי אם תסתכלו על שני הגרפים הקטנים האלה, שהם מסתכלים ל-25%, הגרף הזה ממחיש מהי הגנת האינפלציה, תחת הנחת אינפלציה של 3%, כשישב פרופסור טרכטנברג והמליץ. זה מה שאני מניח, הוא אמר תשואה נומינלית של 5%, ואינפלציה של 3%. אממה, אנחנו נמצאים ב-0.5, 0.6 בלונגרן. ואם אתם מסתכלים איך נראים ה-25% האלה אפקטיבי, אז אני חושבת שכשוועדת טרכטנברג קבעה 25%, היא דמיינה בראש של ה-10-15. היא לא דמיינה את המצב היום. ולכן התיקון כל כך מתבקש, ולהבנתי הוא לא גם איזה שינוי מדיניות או דרמה. האמת שהשקף הזה ממצה את רשימת הכיתורים שלי. כי המחותן הראשי היה ויהיה המס שיש על רווחי הון בבורסה. אבל זה לא נגמר שם. אני חושבת שיש פסיפס שלם של הוראות בתחום המס שפוגעות באופן מובהק אגב בנזילות. אני רוצה להצביע על שלושה. הדבר הראשון זה מס רווח שהוטל על סוחרים בעולמות של הנוסטרו. מעבר לעיוותים שהדבר הזה עושה, שמייצר כפילויות שהוא לא נכון, אני לא רוצה להתבלבל, אני לא בטוחה אם מישהו מבין שהמשמעות מאחורי הדבר הזה זה שמטילים מע"מ על פעילות בניירות ערך. ובעיניי זה משהו מאוד לא סביר. אני חושבת שמקבלי ההחלטות צריכים לזכור שהסוחרים האלה והיחידים הם מחוללי הנזילות בסופו של דבר בבורסה בתל אביב. דבר שני, זו הוראה מאוד מפורסמת שדוברה, ככל שאני מבינה רשויות המס בדרך לשנות אותה, אני חייבת לציין שיש לנו דיאלוג מאוד טוב איתם, זו חובת הדיווח מעל מחזור של 811, קודם כל המעבר לדבר במונחים של מחזור, קם בן אדם בבוקר, מחר קופה ב-820,000 שקל, טרח תשים דור. רק בשביל הברסה הוא לא זז. אז זה עוד דבר, עוד עולם שלם שלא סכמתי אותו וצריך להגיד אותו, זה כל השונות שיש בנושא המס על מנהלי תיקים, בהשוואה לקרנות נאמנות, זה גם מקום שצריך לגעת בו. והדבר האחרון שנדון בימים אלה, ואני אישית מתכוונת לפעול, זה הצעה לבוא ולהגדיל את מס היסף מ-2% ל-3%, אפקטיבית זה יושב
מעל מס רווח ההון. אני מאוד מקווה שגפני וועדת הכספים יתרשמו ממה שאני כתבתי להם. אז אני עוצרת. אני עוצרת ואני רוצה לעשות אנקדוטה, כי אני לא רוצה שמישהו יחשוב שאני עומדת כאן כממלאת מקום מנכ"ל הבורסה ושופכת את כל חמתי על הגויים. אני חושבת שהבורסה, כמו שאומרים הרופאים, היא חולה מורכב. וגם הפתרון שצריך להיות לה הוא מורכב. אז לא רק המס, אבל המס להבנתי במצב הנוכחי הוא איזשהו סטארטר. הוא סטארטר שיכול לתת קוויק ווין לבורסה ושיתמוך במהלכים הגדולים יותר שמנסים לעשות, השינוי המבני, חילופי ההנהלה. יש הרבה דברים שהמוסד הזה צריך לעשות. הגעה להסכמה עם העובדים והחזרה של הרמוניזציה למקום, זה לא פחות חשוב. אבל תמריצי מס והקלות במס הם סטארטר שהוא קריטי אם מישהו רוצה לעזור לנו לחזור ולהתניע את הבורסה. ואני כן רוצה לתת כמה דוגמאות. אני לא אחזור, אני חוזרת ואני אומרת, צריך לעבור לדבר במונחים נומינליים, להשוות ל-15%, זה נראה לי רף סביר. אגב, כל המחקרים מראים שכנראה גם לא תהיה פגיעה בקופת המדינה, אבל אני לא מדברת בשם המדינה, זה כאזרח אני אומרת. דבר מאוד מאוד חשוב שאני רוצה לדבר עליו זה שני הדברים האלה. אני חושבת שאין מספיק תמריצי מס לחברות שבאות להנפיק בתל אביב. וצריך לתת תמריצי מס לחברה שבה דרך מס חברות. וצריך לתת תמריצים לבעלי השליטה. בתחילת שנות ה-90 נתנו הטבות מס מפליגות לבעלי שליטה שהנפיקו בתל אביב. אם מישהו חוקר אחורנית את הגרעין המכובד שיש בתל אביב 25, כל כולו הולך וחוזר לאותה התקופה. צריך לתת הקלות ותמריצים ליזמים. אם אנחנו רוצים להביא לפה חברות טכנולוגיה וחברות ביומד, לא יכול להיות שהם ממוסים כמו הכנסה. והאמת היא שאני לא מחדשת כלום, שאני מסתכלת על A, אני האמת היא מתביישת לקרוא את הטבות המס המפליגות שהם נותנים בצד של המשקיעים, בצד של חברות ובצד של יזמים. בלי התמריצים האלה שום דבר לא יזוז. והעולם השלישי שהוא מאוד מאוד חשוב, הבורסה עושה מאמצים נרחבים להגדיל את היקף הפלואות, את היקף הסחורה הצפה. רק דרך שם תבוא הנזילות. צריך לתת תמריצי מס בתקופת מעבר לבעלי שליטה, אני לא מתביישת לומר את זה, כדי שיקטינו את גרעיני השליטה. חלק מהבעיה של היעדר הסחירות והנזילות והמחזור הנמוך בבורסה בתל אביב, זה שמשנות ה-70 לא השתנו גרעיני השליטה ופרמיות השליטה בתל אביב. אף אחד היום לא ימהר למכור בשווים שיש. גם אני, אם אני הייתי מחזיקה חברה והייתי מסחרת 0.5 על הספר, לא הייתי מוכרת גם בגלגול הבא. צריך לייצר תמריצי מס לתקופת המעבר, להקטין את גרעיני השליטה, להגדיל את הכמות הצפה, ביחד עם תמריצים שיביאו עוד נכסי בסיס. ביחד עם השוואת המס על החלופות, וביחד עם זה שיזכרו תמיד מקבלי ההחלטות. מי מביא את הנזילות לתל אביב? זה הסוחרים והיחידים. ויורידו מהם בירוקרטיה ויורידו מהם מס. כל הדבר הזה כמכלול, כסטארטר, יכול לתת לבורסה בתל אביב התחלה טובה. כל מה שהוא יכול זה לתת לנו פור, חבר'ה, לעשות את העבודה הקשה שיש לפנינו. צריך להמשיך עם ההקלות ברגולציה. צריך הרבה עבודה בתוך הבית. צריך לטפל בסנטימנט השלילי. המס יכול לתת לנו רוח גבית. ואם אני רוצה לסכם את זה במשפט אחד, הדבר הנכון לעשות עכשיו, בזמן הזה, זה להכיר בבורסה ובהשקעה בבורסה כאזור עדיפות לאומי. המקום הזה הוא משאב לאומי, המקום הזה הוא מחולל צמיחה, וככה צריך להתייחס אליו. תודה רבה.